החיות האדם האלה ממשיכים ומענים אותי עם זמזום עוצמתי ופוגעני בתוך המוח, גם כשאני נוסע בתחבורה בשעה 1:20 ביום שישי, וגם כשאני מוציא לעצמי משהו מהפה, כשנתקע לי, אכלתי מקודם שווארמה, אז בתגובה לכך שבב הסוסית הכושל והנחות שלהם עושה לי בתוך המוח זרם חשמלי. שיעשו את זה לילדים שלהם, שיעשו את זה לצאצאים שלהם, שמכניסים את היד מתחת למכנסיים ושמוציאים משהו מהפה, שזה יעשה להם זרם חשמלי בתוך המוח, ושמסתכלים על מישהו בסופרמרקט, החיות האדם המטונפים האלה, וממשיכים להעלות אותי ולהתעלל בי עם תקירות כואבות וארוכות באיברי הגוף, בשני הבועלים של הרגליים, באצבע האמצעית של יד ימין, בשתי הברכיים, בפי הטבעת ובגב בצד ימין למעלה, עם אח שמם ושם זכרם, ותקירות חדות בעונה השמאלית עם אח שמם חיות אדם מטונפים, והם ביצעו בי ניתוח מוח בכפייה בתוך מטרה שהם יענו אותי להנעתם באופן יומיומי לצמיתות החסירים האלה, בהמשך לכל מה שסיפרתי. והיום יום שלישי, 14 במרץ שנת 2023, יימח שמם ושם זכרם, אלו הם העכברים השוהגים, ואני מודע לכך היטב.